ימים נוראים. על התקופה שבין הכרזת החלוקה להכרזת העצמאות. פרק 1. תוכנית החלוקה. מדי פעם, במהלך מחקר היסטורי, אני מדפדף בעיתונים בארכיון. באחד המחקרים שלי קראתי מאות כותרות עיתונים בתקופה שבין הכרזת החלוקה להכרזת העצמאות. ונשארתי די נדהם. היישוב היהודי היה מאוד קטן באותם ימים, ובכל זאת, מעל דפי העיתונים, כל יום מספרים מי נהרג אתמול, איכן בוצעו מתקפות, פצועים, הרוגים, חוסר אונים. דינה, נתן ואני מקווים שתוכלו להרגיש את האירועים של אותם הימים, ולהבין, ולו לרגע אחד, כיצד חשו האנשים באותם ימים נוראים. האזנה מענה. במשך מאות שנים, שלטה האימפריה העות'מאנית על שטחים נרחבים במזרח התיכון ועל ארץ ישראל. במהלך מלחמת העולם הראשונה, בריטניה וצרפת חילקו את השטחים העתידיים של המזרח התיכון בהסכם סייקס-פיקו. בריטניה התעניינה בארץ ישראל מפני שהייתה חשובה אסטרטגית, בדרכה עבר הנפט מהמזרח התיכון עד לים ומשם לבריטניה. בשנת 1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה, כבשה בריטניה את ארץ ישראל והביאה לעידן חדש של קדמה בארץ. חבר הלאומים שקם לאחר מלחמת העולם הראשונה, החליט כי האומות המפותחות יותר ישלטו על אזורים בהם אין עדיין תשתית להקמת מדינה עצמאית. האומות המנצחות במלחמה קיבלו מנדט או איפוי כוח לשלוט על אזורים שונים, עד שהאוכלוסייה המקומית תהיה מסוגלת להקים מדינה ולנהל אותה. על המעצמות היה להעביר את השלטון לידיים מקומיות בהדרגתיות, אך לא נקבע תאריך או הגבלת זמן למנדט. מנדטים שונים ניתנו לבריטים ולצרפתים באפריקה ובאסיה, מקומות כמו קמרון, גינאה החדשה וסמואה המערבית היו גם הם תחת מנדטים של חבר הלאומים. המנדט הבריטי כלל בתוכו את הצהרת בלפור, על פיו היה אמור לקום בארץ ישראל בית לעם היהודי. עם התגברות העלייה היהודית, החלה התמרמרות בקרב ערביי ישראל, והזהות הערבית-פלסטינית שלהם הלכה והתחזקה. המתיחות החריפה והפכה לאלימות של ממש. הערבים תקפו יהודים בשנים 1921 ו-1929, ובעת המרד הערבי הגדול בשנים 1936 ועד 1939. גם היהודים וגם הערבים התנגדו לבריטים, והבריטים היו ממש בין הפטיש לסדן. בסוף שנות ה-30, הבריטים החלו להציע תוכניות חלוקה שונות, אך כמעט כולם התנגדו להם. כל אחד מסיבותיו שלו. אף אחד לא ידע ולא הצליח להבין כיצד תקום כאן מדינה או שתי מדינות, וכיצד ומתי הבריטים יעזבו את הארץ. כבר בשנות ה-40 ראה בן גוריון את הנולד. הוא הבין שייתכן ותקום בקרוב מדינה יהודית, אך היא תצטרך הרבה מאוד ניסים כדי לשרוד. הוא החל לדאוג שהניסים הללו אכן יקרו. לאחר סיומה של מלחמת העולם השנייה באירופה, בן גוריון הבין שהשליטה העולמית עברה מבריטניה לארצות הברית. הוא ואישים רבים נוספים ניסו לגייס את דעת הקהל היהודית בארצות הברית. אבל חוץ מדעת קהל צריך עוד דברים, כמו למשל כסף ונשק. מלונדון בן גוריון עושה דרכו לארצות הברית. וב-1 ביולי 1945 הוא מכנס 18 מיליונרים יהודים בדירתו של רודולף סונובורן, לא רחק מסנטרל פארק, ביום חם במיוחד, והוא מתחיל להסביר לחברים החדשים על הצורך בעזרה שלהם למדינה שתקום. אנו עתידים לעמוד בקרוב מול כל צבאות ערב,
לאחר שהאנגלים יעזבו את הארץ. נוכל לעמוד נגדם אם יהיה בידינו הנשק הדרוש. הנשק שרכשה עד עכשיו ההגנה היה מספיק לעמוד רק בפני כנופיות ערביות מקומיות, אבל לא בפני צבאות מסודרים. ידרשו מאות אלפים דולרים ואולי מיליונים. המוכנים אתם לספק הכסף הדרוש לכך? אותם יהודים אמריקנים ישבו ושמרו בשקיקה את דבריו. הם התגייסו למבצע, ועד מהרה בן גוריון הצליח לגייס מיליוני דולרים עבור רכישת נשק. כדי להסתיר את התוכנית, הקימו חברת קש בשם מכון סונובורן, שמימנה רכש של ציוד לתעשיית הנשק בארץ. המהנדס חיים לוין נשלח לניו יורק. במשך שנה שלמה הוא פירק מכונות צבאיות ושלח אותם לארץ ב-950 ארגזים, עליהם היה כתוב מכונת טקסטיל או ציוד רפואי. לימים יומר בן גוריון על אותה פגישה, זו הייתה הפגישה הציונית הטובה ביותר שהייתה לי בארצות הברית. באותן שנים התגוררו בארץ ישראל ערבים ויהודים. הם גרו בשכונות סמוכות, בשכונות מעורבות, בערים מעורבות, ואפילו בשטח המדינה היהודית שחשבו לתת ליהודים, היו אמורים להתגורר מאות אלפי ערבים. התושבים הערבים בארץ ישראל נהנו מהגירה היהודית בראשית דרכה, ולאחר מכן מהנוכחות הבריטית בארץ, בעיקר בתחום הרפואה. האוכלוסייה הערבית חוותה ירידה משמעותית בתמותת ילדים, עלייה בתוחלת החיים, ועקב כך גדל מספר הערבים בארץ ישראל בצורה משמעותית. אם בשנת 1880 התגוררו בארץ ישראל כ-400 אלף ערבים, 60 שנה מאוחר יותר התגוררו בארץ מעל מיליון ערבים, וב-1948 מספרם עמד על כ1,300,000 איש. בשנת 1948 היישוב היהודי היה חצי מגודלו של היישוב הערבי, הוא מנה כ-600,000 איש בלבד. בארץ קיוו כי המאבק בבריטים בשנות ה-40, לאחר מלחמת העולם השנייה בעיקר, יביא לתשומת לב עולמית ולעזיבת הבריטים. אף אחד לא חשב שאפשר לנצח את בריטניה במלחמה, אלא במלחמה על דעת הקהל. בארץ שהו באותם ימים כ-100,000 חיילים בריטים. הבריטים נואשו לגמרי ממציאת פתרון לשאלת ארץ ישראל. היישוב היהודי הפך אנטי-בריטי במיוחד לאחר הגעתו לזירה של שר החוץ החדש ארנסט בווין. שר החוץ הבריטי בווין החל לדבר כנגד יהודים וכנגד היישוב היהודי בארץ ישראל, בעת שמאות אלפי עקורים עדיין חיכו במחנות באירופה, מבלי שהיה להם לאן ללכת. בווין טען כי אם יהודים רבים כל כך יגיעו לארץ ישראל, יפרוץ בארץ מרד דומה לזה של שנות ה-30, הפעם בעוצמה גדולה יותר, והבריטים יצטרכו לשלוח עוד כוחות ולהשקיע כסף נוסף במנדט. בווין הכריז כי על אף שהבריטים הסכימו לאפשר ל-100,000 יהודים לעלות לארץ, הם למעשה חוזרים בהם מהחלטתם. בנאום בניו יורק בשנת 1946, האשים בווין כי האמריקנים רוצים ליישב יהודים בפלסטינה, כי הם לא רוצים יותר מדי יהודים בניו יורק. רבים, כולל מנהיגי היישוב, ויהודים בכל רחבי העולם, ראו בו אנטישמי. פעולותיו של בווין העירו יהודים רבים מתרדמתם. לפתע המתקפה הפכה אישית כנגד יהודים, ולא רק היישוב היהודי בארץ ישראל. תנועת המרי העברי, איחוד של כל המחתרות יהודיות בארץ, ההגנה, האצ"ל והלח"י, הם רצו להוכיח שאם לא יאפשרו ליהודים לעלות, זה יהיה יקר הרבה יותר לבריטים. כמה ימים לאחר אותה החלטה של בווין, בין ה-16 ל-17 ביוני 1946, פעל הפלמ"ח ופוצץ קשרים רבים בארץ על מנת להקשות את תנועת הבריטים. 9 גשרים חשובים נהרסו, ועוד אחד ניזוק בצורה קשה. הדבר שיבש קשות את תנועת הבריטים בארץ, והם החליטו לנקום. בסוף חודש יוני הטילו הבריטים עוצר על ערים ויישובים. הם החלו לחפש אחר מנהיגי תנועת המרי העברי במטרה לעצור אותם ולשבור את רוחו של היישוב. מעל ראשם של רבים ריחף עונש מוות. למרבה המזל, ידיעות מודיעיניות גרמו לרבים מראשי ההגנה למצוא מסתור טרם החלה הפעולה.
במהלך החיפושים מצאו הבריטים אלפי כלי נשק ומאות אלפי כדורי רובה, רימונים וכלי נשק אחרים שהוחרמו. אלפים נעצרו, וחלקם שעה במעצר חודשים ארוכים. המדד הבריטי עמד להגיע לסיומו, והאום שלח ועדה לארץ כדי לבדוק איך לחלק אותה, למי לחלק אותה, ומה בדיוק לעשות. ביולי 1947 הגיעה אוניית האקסודוס לנמל חיפה. האקסודוס הייתה ספינה של 600 נוסעים בנהר המיסיסיפי, ועתה היו עליה 5,000 עולים. הם הורדו בכוח מהאונייה, והועלו על ספינות מעצר שלקחו אותם חזרה לאירופה. חברי ועדת החקירה של האום למתרחש בארץ ישראל היו בארץ באותם ימים, והם הובאו לנמל חיפה על ידי משה שרת. הם צפו במתרחש במשך שעתיים, בקרב של העולים, העקורים, היהודים, המסכנים האלה, אל מול החיילים הבריטים. הם ראו את פינוי גופות הרוגי הקרב, והם היו בהלם טוטלי. בנסיעה חזרה לירושלים לא נאמר דבר במכונית. כולם ישבו מכונסים בעצמם ושתקו. לימים הם יאמרו כי זו הייתה העדות הטובה ביותר שהיה אפשר להביא בפנינו. בסוף שנת 1946 קיבל יושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית, דוד בן גוריון, את תיק הביטחון. הסוכנות היהודית הייתה מין הממשלה שבדרך. בן גוריון החל ללמוד לעומק את נושא ההגנה על היישוב יהודי, אבל לא היה לו רקע מעמיק כאדם צבאי. למרות שהוא היה שומר בסג'רה וחייל בגדודים העבריים, הוא היה נטול עבר צבאי משמעותי. השירות בגדודים העבריים היה קצר, ולימד אותו אולי לעשות תסטסחים וקצת בירוקרטיה צבאית, אבל לא הרבה מעבר. ב-26 במרץ 1947 נפגש בן גוריון בביתו בתל אביב עם זאב שפר, ראש המפקדה הארצית של ההגנה. שפר הסביר לו על מבנה ארגון ההגנה, מפקדים, צורכי הדרכה, הכנסות והוצאות עד ללירה האחרונה, וענה לכל השאלות שהיו לבן גוריון. והיו לו המון. ביומנו כתב בן גוריון את הצרכים המרכזיים להגנה. מבנה, ארגון, אימון, חינוך, תכנון, הדרכה, ציוד, אחסנה, תעשייה, רכישה, תקציב, שירות ידיעות, נוער ועוד ועוד. באותה פגישה נורתה יריית הפתיחה של הסמינר, מין לימוד עצמי של בן גוריון אודות נושאים צבאיים. אבל הוא היה כבר מעל גיל 60, איש מבוגר בלי ידע צבאי. הוא יהפוך בין לילה למצביא. מדי בוקר היו מגיעים לביתו מפקדים של ההגנה, יוצאי הצבא הבריטי, אנשים עם ניסיון תיאורטי ופרקטי. הזקן התמקד, למד ורשם. הוא בדק את כמות הרובים, הכדורים והסליקים. הוא סייר בארץ כדי לבחון מקרוב את המצב. הוא קרא ספרי מלחמה, תיאוריות מלחמה, חוברות של ההגנה, הכל. והוא החל להבין שהכל לא טוב. במאי 1947 מנה ארגון ההגנה כ-45,000 איש, מהם כ-10,000 גדנה, נוער. 2,200 היו אנשי פלמ"ח מאומנים היטב. כוחם היה דל בהרבה מהשמועות. להגנה היו כ-10,000 רובים ועוד כמה אלפי מקלעים, מקלעים קלים, מקלעים בינוניים, כ-800 מרגמות, 100,000 רימונים וכ-5 מיליון כדורים. לא היו להגנה מקלעים כבדים, לא טנקים, תותחים, מטוסים או ספינות קרב. בן גוריון הבין כי ראשי ההגנה נערכו למתקפה של כנופיות ולא לפלישת צבאות ערב. באותם ימים היו לצבאות ערב במדינות השכנות כ-150,000 חיילים, מאות מטוסים ומאות טנקים. לאחר השלב הראשון הבין בן גוריון שההגנה לא הייתה מוכנה למלחמה שהוא ראה מתקרבת. אנשי ההגנה רצו לנהל קרב גרילה, לפגוע בעורף האויב ולא להיכנס לקרבות גדולים. אנשי היישוב ששירתו בצבא הבריטי בתקופת מלחמת העולם השנייה, כמו חיים לסקוב, החלו לדבר על 12 חטיבות, על כוח אוויר, שריון, ארטילריה, דלק ותחמושת. מומחי השי, שירות הידיעות וההגנה, לא ראו את צבאות ערב תוקפים את ישראל
ולא חלקו את החזון עם בן גוריון. רק מאוחר יותר הם יבינו למה הוא התכוון. בחודשים הבאים, ב-1947, פעל בן גוריון תוך מאבקים מתמידים עם מפקדי השטח ליישום מסקנותיו. הוא החליף מפקדים, קבע מבנים, ולא היסס להדיח את מי שלא נראה לו. הסמינר נמשך יותר מ-10 חודשים, והפך לפי תיאורו של החוקר מרדכי נאור לחדר הלידה של צה"ל. רבים סרבו לראות או שלא הצליחו לראות את שראה בן גוריון באותם ימים. הוא דיבר שוב ושוב על מלחמה עם צבאות ערב. אנשי ההגנה התלבטו למי לחלק מקלעים, בזמן שבן גוריון דרש לדעת מאיכן ישיגו תותחים, טנקים ואווירונים. רבים חשבו בפעם, אני יודע כמה, שהוא נפל על הראש. באחת הישיבות, כשבן גוריון מדבר על תותחים וטנקים ואווירונים, חלק מהחבר'ה בישיבה רצו החוצה כדי להחניק את צחוקם. הם חשבו באמת ובתמים שהזקן השתגע. הבריטים מעשו לגמרי בארץ ישראל. הם מעשו בניסיונות לעצור את האלימות בין יהודים וערבים, ובפיגועים הרבים שבוצעו כנגדם. הם נעו בשיירות מאובטחות ובמשוריינים מוגנים. בערים הגדולות, ירושלים ותל אביב, הם התרכזו ברובעים ובמתחמים סטרילים, מוקפים גדרות ושמירה קפדנית. ב-1947 היו לבריטים כ-60 הרוגים ו-189 פצועים. וב-1948, מתחילת השנה ועד הפינוי, יהיו להם 114 הרוגים ו-230 פצועים. בכל תקופת המנדט, ובעיקר בתקופה המאוחרת יותר, קרוב לפינוי ולהכרזת העצמאות, נעשו ניסיונות גישור בין היהודים לערבים. אולם הערבים פסלו כל אפשרות חוץ מהקמת מדינה על כל שטח פלסטין, תוך התחייבות על שמירה על זכויות המיעוט היהודי. גם בוועדות מאוחרות יותר הם אמרו, נקים בפלסטין מדינה דמוקרטית שבה לכל המיעוטים יהיו זכויות שוות. היהודים שאפו להקים מדינה יהודית על כל שטחי ארץ ישראל או חלקה. לאחר שהבריטים נואשו ממציאת פתרון, הם החליטו למסור בחזרה את המנדט לאום. לימים יאמר שר החוץ ארנסט בווין. הערבים כיהודים סירבו לקבל כל נוסחת פשרה שהניחה ממשלת עוד מלכותו לפני שני הצדדים. אנו החלטנו כי איננו יכולים לקבל את התוכניות שהולכו לפנינו בידי הערבים או היהודים או לכפות בעצמנו פתרון משלנו. הקהילה הבינלאומית תצטרך לשאת בעול ולהתוות פתרון ליישוב הסכסוך. בסתיו 1947 היו בהגנה 420 מקבלי מזכורת. בין הכוחות ביישוב היהודי היו כ-2,000 איש במשטרת היישובים, משטרה בחסות הצבא הבריטי, כ-2,100-2,200 לוחמי פלמח פעילים, ועוד כ-1,000 אנשי מילואים. בחיש, חיל השדה, שהורכב מלוחמים בגילאים 18-26, שרתו קרוב ל-10,000 איש, והמבוגרים יותר פעלו תחת חים, חיל המשמר. הערכות מדברות על כ-30,000 ותיקים שהשתייכו לחים. להגנה גם היו כ-10,000 גדנה, בני נוער בגילאי 14-17. לאצל היו כ-2,000-3,000 לוחמים וכמה מאות בלחי. היו גם כ-27,000 משוחרי הצבא הבריטי, ומאוחר יותר יבואו לארץ גם מחל, מתנדבי חוץ לארץ וגחל, גיוס חוץ לארץ, שהיו יהודים שאומנו בחול ובאו להילחם בארץ. ארגון ההגנה היה שירות קשר, שי, שירות ידיעות, פלוגות הים, ובנובמבר 1947 הם הצטיידו ב9 מטוסי ספורט קלים. זה היה חיל האוויר שלנו. האוכלוסייה הערבית בארץ הייתה כפולה מזו של היהודים, 1.2 מיליון לעומת 600,000 יהודים. הערבים שלטו בדרך כלל על נקודות גובה, ואילו היהודים ישבו לרוב באזורים מישוריים נמוכים יותר. כמה אלפי לוחמים ערבים התאמנו בעבר הירדן, ובתחילת שנת 1948 עמדו להגיע לשומרון ולגליל במסגרת צבא ההצלה, אותו יזמה ומימנה הליגה הערבית. כ-1,000-1,500 לוחמים הגיעו ממצרים במסגרת האחים המוסלמים והתפרסו בדרום הארץ. באזור ירושלים היו כ-5,000 לוחמים בפיקודו של עבדל קאדר אל חוסייני, ועוד כ-3,000 לוחמים של חסן סלמה, שאומן בגרמניה,
צנח לארץ ישראל ופעל בעיקר באזור יפו, לוד ורמלה. בסך הכל מנו הלוחמים הערבים כ-30 אלף איש. אך לרוב, הכוחות השונים לא שיתפו פעולה ביניהם. הערבים היו חלוקים בדעותיהם, ולעיתים הנאמנות שלהם הייתה נתונה לכפר או למשפחה, ולא לרעיון המדינה העצמאית. החברה הערבית התנהלה בלי הנהגה מרכזית, בלי תעשייה או תשתיות ראויות, ובלי יד מכוונת. מצד שני, ערביי ארץ ישראל נהנו מעורף המדינות הערביות שיכלו לספק נשק, תחמושת ומתנדבים, ועוד היישוב היהודי לא נהנה מעורף דומה. היישוב היהודי ידע כי עליו לספק את צרכיו, להילחם ולא לסמוך על עזרה חיצונית. ערביי ארץ ישראל קיוו כי המדינות הערביות יספקו להם את התמיכה הנדרשת ביום הדין. הם לא רק קיוו, הם האמינו שזה יהיה המצב. סגור, פתוח, בדוק. לערבים היו כ-30 אלף לוחמים. הם היו פחות מאורגנים מהלוחמים היהודים, אבל היכולת שלהם להפתיע ולזרוע הרס עמדה להיות מוחשית. רגע לפני הכרזת החלוקה באום ותחילתה של מלחמת העצמאות, בשבעה בנובמבר 1947, פורסמה פקודת המבנה הארצי של ההגנה. פה הוקמו שני כוחות מקבילים להתמודדות עם סכנות מן החוץ ומן הפנים. הפקודה הזאת הניחה למעשה את היסודות להקמת צה"ל. כך הסתיים הסמינר של בן גוריון. ועדת האום שסירה בארץ נפגשה גם עם נשיא מועצת לבנון, שאמר, המדינות הערביות, שהיו יחד אלפי שנים, לא יאפשרו הקמת בית שיאיים על מערכת היחסים הקרובה שלהן. לכן הם התגוננו על ידי הגנה על פלסטין הערבית ועל ידי סיום השאיפות הציוניות. שר החוץ הלבנוני, פרנג'י, טען כי ברגע שתקום מדינה ערבית, יהודים רבים יגורשו מהארץ. היהודים הנמצאים בארץ ישראל, באורח בלתי חוקי, יגורשו. נציג אונסקו, הוועדה המיוחדת של האום לענייני ארץ ישראל או פלסטינה, אם תרצו, ביקשו לחלץ מפי מנהיגים ערבים אחרים התבטאויות מתונות יותר, אך הערבים הלהיבו והלהיטו האחד את השני. בזיכרונותיו סיכם סגן הנציג השוודי, מון, שאין לך דבר קיצוני יותר מאשר פגישת כל נציגי האולם הערבי בחבורה אחת. אז כל אחד משתדל להפגין שקיצוניותו רבה משל זולתו. הערבים גם יהיו בטוחים שהוא מיטל לטובתם, והם סמכו על המעצמות הגדולות. לקראת סוף נובמבר, בימים שלפני ההחלטה, נראה היה שהקף אינה נוטה לכיוון הצד היהודי. איש לא יכול היה להבטיח שהמלצות הוועדה התקבלו באום ברוב של שני שלישים. היהודים החלו להפעיל לחץ אישי על הנציגים. נציג המשלחת הסעודית סיפר כי השימוש שעשו בלחץ פוליטי, הבטחות כלכליות, ניסיונות שכנוע, תעמולה, שיחות טרנס-אטלנטיות לראשי מדינות על מנת שיורו לנציגיהם לשנות את דעתם. הערבים, הם השאירו הכל ביד המזל והסתמכו בעיקר על רצונם הטוב של הנציגים. ליהודים פוליטיקה הייתה מדע. ב-25 בנובמבר, יום לפני ההצבעה המיועדת, המתח היה באוויר. נשיא העצרת סיפר שהדברים לא נראו כל כך טוב מבחינת היהודים. נציגי הפיליפינים וההיטי החליטו כנראה להצביע נגד, וכך גם הנציג היווני. המשלחת מארץ ישראל הפגינה לחץ וחשש. הדרמה באום הייתה גדולה. נראה היה שיש רוב נגד הקמת המדינה, נגד תוכנית החלוקה. נציגי מדינות שהבטיחו להצביע בעד, עלו לדוכן והחלו לנאום כנגד תוכנית החלוקה. נציגי היישוב הבינו שהסיכוי היחידי שלהם הוא לדחות את ההצבעה ביום או יומיים, על מנת לנסות מהלכים של הרגע האחרון. נחום גולדמן, איש הסוכנות היהודית, סיפר, הלכתי לנציגים מאמריקה הלטינית וביקשתי מהם לנאום שנית. שמנה, אמר אחד מהם. אני כבר נעמתי שלוש פעמים. אמרתי לו, אתה יכול לקרוא את התנך, את תהילים, את הבטחות ישעיהו נביא. כך עושים פיליבסטר. בשעות הערב, החלו הנציגים הערבים לחוש שמשהו משתנה. הם לחצו להצביע. חג ההודיה חל ב-27 בנובמבר. למחרת זהו ערב חג, וכמובן שיש להתחשב בזה. אוסוולדו ארניה, הברזילאי, החליט לדחות את ההצבעה ל-29 בנובמבר. בארבעת הימים האלה נעשו מאמצים כבירים, בעזרת ארצות הברית גם, ללחוץ על נציגי המדינות להצביע בעד.
על פי המלצות האום, המדינה היהודית תוכננה להתפרס על פני עמק ישראל, רוב מישור החוף והנגב. בעוד למדינה הערבית ניתנו הגליל, יהודה ושומרון ומישור החוף הדרומי. ירושלים יועדה להיות אזור בינלאומי. ב-29 בנובמבר התקבלה המלצת הוועדה על חלוקת הארץ לשתי מדינות ריבוניות, אחת יהודית ואחת ערבית. ברחוב היהודי, בישראל ובתפוצות, פורצות חגיגות. חברי מועצת חכמי הדת והמצוות המוסלמים שישבו בקהיר, הכריזו על ג'יהאד עולמי להצלת פלסטין. בן גוריון שעה באותו רגע גורלי במלון בים המלח. בחצות קיבל הודעה. לימים הוא סיפר, באותו ערב רקדו המונים ברחובות. אני לא יכולתי לרקוד. ידעתי שאנו ניצבים בפני מלחמה, ושנאבד בה את מיטב בחורינו. משחזר לירושלים, ראה עוד ועוד אנשים רוקדים ברחובות. הודה על האמת, אמר בן גוריון, כי השמחה לא הייתה במעוני. לא מפני שלא הערכתי ההחלטה של האום, אלא מפני שידעתי מה צפוי לנו, מלחמה עם כל צבאות עמי ערב. יום למחרת הכרזת החלוקה, אוטובוס שהיה בדרכו מנתניה לירושלים הותקף. 6 מנוסעיו נרצחו. במתקפה נוספת על אוטובוס דרומית לחדרה, נהרגו 2 נוסעים נוספים. באותו בוקר החלו צלפים לירות משכונות ביפו אל עבר שכונות בתל אביב. מלחמת העצמאות החלה, והיישוב היהודי לא היה מוכן למה שעתיד היה לקרות בחודשים הקרובים. אלה עמדו להיות ימים נוראים. יוצרי הסדרה, דינה ונתן פוזניאק ויובל מלכי. עריכת סאונד, אסף רפפורט. תודה לכל התורמים שעוזרים לנו להפיק את הסדרה ללא פרסומות. נתראה בפרק הבא.